מה קורה חברים, אני קיו וברוכים לנשו לערוץ שלי, ובסרטון שהיום אני אראה לכם איך להחזיר את התלבושות הבלתי נראות ל-GTAV Online. אז מה שבעצם אני אומר זה שבעדכון האחרון של הבייקרס DLC בעצם רוקסטאר החליטו להפסיק ולכל מי שיש תלבושות של בלתי נראה וכאלה, בעצם אחרי שהוא ישים את התלבושת אתם תחזרו ואתם תראו שהוא תחוצה רגילה עליכם. אז עכשיו בעצם אני אראה לכם מה קורה. כמו שאתם יכולים לראות, אני שם תלבושת אחת, ואחר כך כשאני יוצא, בעצם אחרי כמה שניות, אני רואה שוב חולצה, וזה תמיד קורה, לא משנה באיזה תלבושת. עכשיו אתם יכולים לראות שאני עושה את זה בעוד תלבושת, וזה קורה בדיוק אותו הדבר. אז זה בעצם מה שהם עשו, ועכשיו אני אראה לכם את הדרך, איך בעצם להימנע מזה, ושזה פשוט יישאר לכם לכל הזמן. אוקיי, אז כדי לעשות, תגיד מה שאתם צריכים לעשות, זה להגיע ליאכטה שלכם ותדאגו שיש לה ג'קוזי, ואחר כך מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כ-CEO, אחר כך ללכת ל-Management, Style וסתם לבחור איזשהו בעצם תלבושת של ה-CEO שלכם, ואחרי זה להיכנס לתוך הג'קוזי ולהחליף שוב פעם לסתם תלבושת אחרת, זה ממש לא משנה איזה תלבושת את מחליפים. אחר כך מה שאתם צריכים לעשות זה שוב פעם להיכנס ל-CEO, והפעם אתם רוצים בעצם לצאת מה-CEO, ואחרי כך שעשיתם את זה אתם רוצים לשים סטיקי בום ממש על הקצה של הג'קוזי, וממש כשאתם עושים את זה שוב פעם ניגש לאינטראקשן מניו ולסקיור סר ולרשם כ-CEO. ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על X מהר, ועכשיו כשאתם לוחצים על X ללחוץ על המכה שמעניק כדי לפוצץ את הסטיקי בום הכי מהר שאתם יכולים. וזהו, עכשיו אחרי שתעשו את זה אתם יכולים ללכת שוב פעם ליאכטה, ואתם יכולים לראות שעכשיו אחרי שתשימו התלבושת תישאר בדיוק כמו שהייתה. הבעיה היחידה בגיץ' הזה זה שאם אתם תצאו מה-CEO שלכם ובעצם התלבושת תחזור להיות כמו שזה הייתה, שזה ישר חוזר לכם לטישרט רגיל. אז זה הבאסה היחיד שזה לא יישאר לכל הזמן, אבל בכל זאת, אם מישהו עדיין רוצה לראות את החברים שלו עדיין שיש לו את התלבושת הזאת, אז אני ספציפית יש לי הרבה תלבושות שבעצם הלכו לי ככה, אז אגיד שזה בעצם יכול לפתור את הבעיה, ואני חושב שזה יכול להיות מאוד שימושי למי שעדיין אוהב את התלבושות האלה. אז זה להיום חברים, אני מקווה שנהנתם, אם כן, אל תשכחו לתת בלייק, אם אתם חדשים בערוץ, אל תשכחו גם לתת סאב, כדי להיות מותקנים בכל סרטון חדש שיוצא. אל תשכחו גם לעקוב אחרי בטוויטר שלי ולהצטרף לקבוצת הסטים ולקורס שלנו שהקישורים נמצאים בדיסקריפשן. אני הייתי קיו חברים, שלכם יום מצוין, ויאללה ביי.